ירי מקדמת. אני אוהב את גוש בתוכנית אש ביצירה. היצירה מותגמת על ידי פקה לפרקה שירי. שלב היצירה. התקדמות ופעילות כוחותינו. במקביל אתם יכולים לראות נמשך ירי מסך העשן על קו הגב שמטרתו לבודד את פריצת המכשול. שלב השלישי, לאחר איתור הסדן ופריצתו, הוא ההשתלטות על הקרב. כיוון מאוד אפשרי, פריצת הסדן ופריצתו. כיבוש הסוללות יעשה בחיפוי הדם. אמצעי החיפוי גשר צמד מורכב על תגובת מיטה, ומאפשר חישור על שתי תעלות מיטות. וכך נעוץ יתרונו הגדול לעומת הקדש. יתרון נוסף נעוץ בכך שכל רשם שלי יכול, לאחר חישור על התעלה הראשונה, ומאפשר חישורים לתעלה השנייה, תחליף חברי הרשת הצפונים, אני מבצע פילוי מוצח, אני צריך לעשות ניתוק, את האגן ועבר את חולים.